במאה ה-20 ביצע פיזיקאי אמריקאי העונה לשם מיליקן ניסוי שבו הוא הראה כי המטען החשמלי מופיע תמיד בכפולות שלמות של כמות מטען מסוימת שערכה הוא 1.6 כפול 10 בחזקת מינוס 19 קולון. מטען זה נקרא בשם מטען יסודי וסימנו המקובל הוא האות E קטנה. מקובל לרשום זאת כך. Q שווה לי פלוס מינוס N כפול E כאשר N הוא מספר שלם. מערך הניסוי של מיליקן מתואר בתרשים המופיע על המרקע. קבל לוחות מחובר אל מקור מתח שהמתח שלו ניתן לשינוי ולמדידה. החיבור נעשה כך שהלוח העליון הוא חיובי והלוח התחתון הוא שלילי. כתוצאה מהחיבור למקור המתח, נוצר בין לוחות הקבל שדה אחיד שעוצמתו E שווה למתח בין לוחותיו V חלקי המרחק D שביניהם, וכיוונו הוא כלפי מטה. אל המרחב שבין לוחות הקבל מרססים טיפות שמן זעירות. כתוצאה מההתחככות של טיפות השמן בפייה של המרסס, חלק מהן נטענות במטען חשמלי. עוקבים אחר תנועת הטיפות הצונחות בדרך הבאה. אלומת אור מוקרנת אל תוך המרחב שבין הלוחות. כאשר האור פוגע בטיפות השמן, הוא מפוזר מהן לכל הכיוונים, כך שלמתבונן בהן דרך מיקרוסקופ, הן נראות ככוכבים זעירים. כל עוד הלוחות מנותקים ממקור המתח, הטיפות צונחות בהשפעת משקלן, MG. כאשר מחברים את הלוחות אל מקור המתח, מתחיל לפעול על הטיפות הטעונות כוח נוסף, הלא הוא הכוח החשמלי, FE. כיוונו של הכוח החשמלי תלוי, כמובן, בסימן של מטען הטיפה. על טיפות שמטענן הוא חיובי, כיוונו הוא בכיוון השדה, כלומר כלפי מטה. על טיפות שמטענן הוא שלילי, כיוונו הוא בכיוון המנוגד לכיוון השדה, כלומר כלפי מעלה. עוצמתו של כוח זה שווה למכפלה של מטען הטיפה Q בעוצמת השדה E. כלומר, למטען Q כפול המתח V שבין הלוחות, חלקי המרחק D שבין הלוחות. הטיפות שאינן טעונות תמשכנה בתנועה שהייתה להן לפני הפעלת המתח החשמלי. טיפות הטעונות במטען חיובי תצנחנה מהר יותר, והטיפות הטעונות במטען שלילי תצנחנה לאט יותר. חלק מהטיפות הטעונות במטען שלילי ייעצר, ואחרות אף יתחילו לעלות. הכל בהתאם ליחס שבין משקל הטיפה ובין הכוח החשמלי הפועל עליה. בוחרים לעקוב אחר אחת מן הטיפות הטעונות. משנים את המתח בין הלוחות עד שהיא נעצרת. במצב זה ניתן לומר כי הכוח החשמלי הפועל על הטיפה שווה למשקלה. לאחר מספר צעדים מתמטיים פשוטים, נקבל את המשוואה המוקפת במסגרת, ושבאמצעותה ניתן לחשב את מטען הטיפה. המתח V ניתן למדידה באמצעות מד מתח. המרחק D ניתן למדידה באמצעות סרגל. את משקל הטיפה מודדים בדרך הבאה. מנתקים שוב את הלוחות ממקור המתח. הטיפה אחריה עקבנו קודם מתחילה שוב לצנוח. לכוח הכובד הפועל עליה מתווסף כוח התנגדות האוויר. כוח זה נמצא ביחס ישר למהירות של הטיפה, כך שהוא הולך וגדל. ברגע מסוים הוא משתווה למשקלה של הטיפה, ואז היא ממשיכה לצנוח במהירות קבועה. מהירות זו ניתנת למדידה באמצעות שנתות המסומנות על עדשת המיקרוסקופ, והמאפשרות למדוד את מרחק הנפילה של הטיפה. מתברר כי קיים קשר שהוכחתו חורגת ממסגרת קורס זה בין המהירות ובין משקל הטיפה. מקשר זה ניתן לחשב את משקל הטיפה ולהציבו בנוסחה לחישוב המטען Q של הטיפה. כאשר חוזרים על המדידה הזו עם טיפות שונות, מתברר כי מטען הטיפות הוא תמיד כפולה שלמה של מטען מינימלי E, שערכו הוא 1.6 כפול 10 בחזקת מינוס 19 קולון. נסיים בשאלה. מערך הניסוי שתואר קודם מאפשר לעצור בין הלוחות אך ורק טיפות הטעונות במטען שלילי.
איזה שינוי יש לבצע כדי שניתן יהיה לעצור טיפה התאונה במטען חיובי? 1. לנתק את הלוחות ממקור המתח. 2. להגדיל את המתח בין הלוחות. 3. להפוך את כיוון החיבור של מקור המתח אל הלוחות. יש לבחור באחת מן האפשרויות ואז ללחוץ על הכפתור בדיקה. נכון מאוד. כדי לעצור את הטיפה, חייב לפעול עליה כוח חשמלי כלפי מעלה. כלומר, גם כיוון השדה החשמלי צריך להיות כלפי מעלה. דבר זה מושג כאשר הלוח העליון של הקבל הוא שלילי והלוח התחתון הוא חיובי. במילים אחרות, יש להפוך את כיוון החיבור של מקור המתח ללוחות.